אני רוצה להראות לכם איך להשתמש בסינון מתקדם כדי להוציא את תוצאות הסינון למיקום חדש. לצורך העניין יש לי פה את טבלת הנתונים שלי, זה טבלת זוכי המדליות האולימפיות, כולם, הכין אותה עיתון הגרדיאן הבריטי. יש לי פה את טבלת הסינון שאתם מכירים כבר, והדבר הראשון שאני מכין לפני שאני מתחיל עם הפונקציה, אני מכין את רשימת השדות שאותם אני רוצה לייצא. בינתיים אני מעתיק את כל השדות שיש לי בבסיס הנתונים המקורי, לוקח אותם למקום שאליו אני רוצה לסנן, ושוב, זה חייב להיות לא בגיליון הנתונים, אני נשאר בגיליון החדש, ומפעיל את הפילטר המתקדם, נתונים, מיון וסינון, סינון מתקדם, שואל אותי מה הנתונים שאתה רוצה לסנן, אז אני הולך לטבלת המדליסטים, ובוחר את כולה, חייב לבחור גם את הכותרות, ואז הוא שואל אותי איפה נמצאים הקריטריונים, שוב בניתי את זה מעל לטבלת הנתונים, ואם אני רוצה נגיד לבחור את הספורטאים הישראלים שזכו במדליות, אז הקריטריון היחיד שלי כרגע זה שהניישן יהיה ישראל, אני יכול גם לבחור רק את זה, ניישן ישראל. עכשיו אני אומר לו העתק למיקום אחר, ואני מצביע על האזור שאליו אני רוצה להעתיק, וזה טבלת השדות שהכנסתי לו, ואני מאשר. קיבלתי את כל הספורטאים הישראלים שזכו במדליות. מה שאפשר לעשות, אפשר להוסיף עוד פילטרים, למשל, אני רוצה את אלה שזכו אחרי שנת 2000, אני חוזר לטבלת הקריטריונים, ואני כותב פה שהעיר גדול מ-2000, ושוב חוזר לגיליון פילטר, ומתחיל את התהליך מההתחלה, טווח הרשימה, כולל הכותרות, טווח הקריטריונים, העתק למיקום אחר, רשימת השדות, אני חייב להיות בגיליון שהוא לא גיליון הנתונים, ואני מאשר. מקבל את אלה שזכו אחרי שנת 2000, וזה מספיק לסרטון.